שאני אשום פה דוח תעבורה. דוח תעבורה על מה? שעצרת אותי באמצע הזה? ביקשתי לך להזיז את הרכב, אתה מזיז אותו? מה, לאן להזיז אותו? עתיד, על יתד הדרך. סיבה שאתה עומד על שול הדרך? כן, אתה אמרת לי לעמוד פה. לא, יש סיבה עכשיו שאתה עומד? כן, אתה אמרת לי לעמוד פה. שאלתי אותך איפה לעמוד, אמרת לי, אתה יכול לעמוד שם. לא, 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 אחרי זה שאלתי אותך בדיוק איכן לעמוד, אמרת לי, אתה יכול ללכת לשם. כן. מה? אתה אמרת לי, שאלתי אותך איכן לעמוד. אני סיימתי איתך, בדקתי אותך. לא, אבל אחרי שבדקת אותי, שאלתי אותך איפה לעמוד, זה מצולם גם, אין בעיה, יש פה סרטונים, אמרת לי, תעמוד שם, בצד. נכון, זה לפני שבדקנו. שאלתי, לא, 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 אחרי זה. טוב, יש סיבה עכשיו שאתה עומד בשביל הדרך? כן. מה? אני רוצה לראות מה אתם עושים. כי זה עבירה תעבורתית בעיקרון. אין בעיה. אתה אמרת לי לעמוד פה, זה מצולם. בסדר, אין בעיה, אני אמרתי לך כי בדקנו אותך. לא, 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 אתה סתם, הכל מצולם. עכשיו סיימתי לבדוק אותך. משה חדד, משה חדד, תקשיב טוב, תקשיב טוב, לא, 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 זה מצולם. אני אביא לך, אתה תקשיב טוב. אתה אמרת לי לעמוד פה בצד הדרך, ואתה סתם מתאמר בי עכשיו, סתם. אתה מתאמר בי סתם. אני שואל אם יש סיבה עכשיו. מפריע לך, אני אגיד לך גם מה, מפריע לך. שאני מצלם אתכם פה. לצלם אותי, אנחנו מסודרים. אז אני לא, עכשיו, מה זה שול הדרך? שול הדרך זה פה, זה בצד הדרך. זה בצד הדרך? אתה שעמדת שם, אני אראה לך איפה, אני עצרת אותי שם. תראה לי, אני בינתיים מחכה שתביא את תעודת זהות שלך כדי שאני אוכל... זה תעודת זהות או רישיון? רישיון גם טוב, לא משנה. אני אבדוק את זה קודם. אין לי בעיה. אתה רוצה להתאמר על זה? נפגש בבית משפט. אתה מתאמר בי? אתה אמרת לי לעמוד פה בצד, אני עמדתי בדיוק איפה שאמרת. יש לי פה עד, לא, אז זה אחרי שאמרת. למה ניגשת לי רק הרגע אחרי... רבע שעה שאני עומד פה? סיימתי לבדוק אותך, אני לא צריך שתעמוד פה. עמדתי פה כבר רבע שעה. אתה מהווה כרגע הפרעה בשול. כבר רבע שעה אני עומד פה, פתאום אני מהווה הפרעה בשול? כן. אולי בגלל שלא עברו רכבים בעלייה, אז החלטת ליפול עליי? חס וחלילה, למה ליפול עליך? איך ליפול עליך? כנראה כי אני מצלם אותך, ואני... זה פוגע בך כנראה שזה... מה אתה רוצה להגיד לבן הנהג? להגיד, אתה מתאמר בי? אני עמדתי במקום הזה. לפי, אחר ששאלתי אותך. במקום הזה. לאחר ששאלתי אותך היכן לעמוד. רגע. לאחר ששחררת אותי. ששחררת אותי. הדברים מתועדים במצלמה שלי בפלאפון. דברים. אתה משתמש בכוח המשרה לרעה, ללא... ואינך דובר אמת. אתה משתמש בכוח המשרה, מה אמרת? המשרה לרעה. לרעה. ואינך דובר אמת. רק לא זיז את הרכב, בסדר? אתה מפריע פה בשול. למי אני מפריע? מפריע, זה עבירה תעבורתית. למי? למי אני מפריע אבל? אני אמרתי לך, לא, כרגע למי? אתה מבצע עבירה תעבורתית. זה הכל, זה מה שיש לי להגיד לך. תודה. זאת אומרת, אם אתה עומד פה, אתה גם מסכן את התנועה? משתת איפה שאתה עומד עכשיו? אני מבצע פה כרגע פעילות. איזה פעילות אתה מבצע? איזה סוג לא פעילות? לא צריך לדעת. מה, איזה פעילות? אתה עוצר פה תושבים שיורדים ועולים כל הזמן. מה הסיבה? יש סיבה שהגעתם פה היום לזה? שהגעתם היום לבצע פה את המחסום הזה בעלייה ליישוב? סוגרים את החלון? יש דיווח?